זאת הייתה אחת מהבעיות. החבר'ה האלה שהגיעו אליה מתימן, היו חדו העדת, הם באו עם ספר תורה. הם באו אליה עם ספר תורה מתימן, משאר הקהילות היהודיות שם שלחו את האנשים בתור יישוב דתי. החבר'ה שהגיעו מאירופה, זה היו חדו שמרדו בדת. אבא שלי אמנם הגיע קצת יותר מאוחר, וזה בדיוק כמו אבא שלי, הבן של אחד מהרבנים הראשיים של ליטא. כשהוא הגיע הנה הוא מרד בדת, הם עשו הכל כאילו להכיס. נוסעים בשבת, לא מתפללים, לא כלום. אפילו את הקיצוניים ביותר, אנשי השומר עשר שהיו פה, אפילו ביום כיפור דווקא הלכו לעבוד. ואלה נהיה חתרסה לכיוון השני. אבל הקשר שהיה פה, היה קשר, ואחת מהבעיות שהרב כאן מתלונן עליו, קשה לו, אין לו מספיק חברים למניין. וזה היה מאוד קשה. אבל כאן, כשהחבר'ה, כשהעשרה בתים האלה היו אמורים לקום, זה היה יכול לשנות כאן את כל ה... מבנה שלהם כירדן. הבתים האלה זה חושות עלובות, מה שאתה ראית בתמונות. אלה הם חלק מהחושות שלפחות שמואל דיין בדוח שלו אומר, בתי התימנים העירומים מכל, בעוניים, אביונותם, יצביעו אשם על כולנו. הוא מתאר שם את הסדקים, הוא מתאר את הקרבים שנכנסים להם. בית המוטור מספק מים ככה, לחוות העלמות של... חנה מייזל. חצר כנרת. חצר כנרת. הוא מספק מים להתחלת השדות פה. הוא מספק מים לביטניה, חוות הניסיונות שהייתה פה. וזאת ההתחלה. למשרד ארץ ישראל בונה את בית המוטור ב-1911. אמירם, אני רוצה משהו להוסיף. אני חושב שסיפרתי לך, כשהיינו באיזה טיול, פגשנו בחור שגדל בדגניה. קוראים לו, הוא וטרינר, מבוגר מאוד, היה לפני כמה, שלוש, ארבע שנים. לא, אלי? לא. ברקו. ברקו, משהו, שם משפחה שלו ברקו, מבוגר מאוד היה כבר בטיול, אדם נחמד שקט. היינו עם עוד אחד מדגניה השנייה, והוא זלזל בכל הסיפור גם כן, ואז הוא שואל אותו, אתה מכיר את הסיפור? אז הוא אומר, תראה, אני הייתי ילד, אבל דבר אחד אני זוכר. יום אחד היה סופת גשמים, מבול בחוץ ורוחות, ראיתי את אבא שלי יוצא מהבית, בדגניה, רותם את הסוס והעגלה, מעמיס עליה ברזנטים וסקים. אני פותר דרך של האבא, מה אתה עושה עכשיו בגשם הזה? הוא אומר, לתימנים, אין להם בתים, הם משהו כזה, הם צריכים כסף, ואני הולך להביא להם את הברזנטים והסקים, שיהיה להם במה להתחסות. זה אני זוכר, הוא אומר, אמרתי, אבא שלך חסיד אומות עולם. אז, בתקופה שלו. אתם זוכרים את השם שלו? ברקו זה היה שם, הוא ברקן נדמה לי. ברקן? עכשיו אולי הוא ברקן. ברקן אני מכיר, ברקו אני לא מכיר. איך? לא, זה ברקן. בורר, לא, הוא ויטרינר, אבל הוא בתל אביב כבר הרבה שנים. כשאני הגעתי לקמפוס הזה ושמעתי, כשאמירם הושיב אותנו בבית המוטור, ואני זוכרת ככה נשענו על הקיר, כל הכיתה, ואמירם מדבר ומספר מה התימנים עברו פה בעם. ואני... תשמעי, אני לא כולם חשו את מה שאני הרגשתי, משום שאני עצמתי את העיניים, וכשאמירה מספר על המשפחה של אבא שלי, אני כאילו הרגשתי דמויות של תימנים כאלה, כי אני לא ראיתי, לא הכרתי, לא את סבי ולא את סבתי, כי הם קבורים פה בכנרת. ראיתי דמויות של תימנים ככה עוברים, ואני טפקתי לא לבכות. אבל לא הצלחתי, אני פשוט בכיתי כאילו, אני פעם ראשונה שומעת הסיפור על מה אבא שלי עבר באותו ילד, הוא היה פה מגיל 7 עד גיל 25, מה הוא עבר, איבד פה את שני הוריו, אני לא עזרתי מעמד, אני פשוט התמוטטתי, אני בכיתי וחטפתי את המיגרנה שזה היה נורא, ו... אבל היה לי בידיים מסמכים שאמירם נתן לי בצהריים כבר. כשאמירם סיפר את הסיפור הזה, אני
התאפקתי כשחזרתי הביתה אחרי 4 ימים, לא לספר, לא להגיד לאבא שלי שום דבר. וזה בחופשת פסח, ובליל הסדר, אחרי שישבנו ועשינו סדר כלכת טוב, ושרנו את כל השירים וכל המשפחה ישבה והכל, בסופו של הסדר, אני אומרת לאבא שלי, עכשיו שקט לכולם, כל המשפחה, עכשיו אבא יספר למה הם הגיעו לכאן, לגור פה, למה הם עזבו את כנרת. אבא שלי רק, זה היה הופתע מהשאלה שלי, הוא לא דיבר מילה, הוא רק בכה. עכשיו אבא שלי לא בכיין גדול, הוא אדם חזק. אני אגיד לכם, את אבי, ממרום גילי, ראיתי פעמיים בחיים שלו בוכה. בפעם הזו, ובפעם הראשונה שבעלי נהרג במלחמת ששת הימים, ככה אבא שלי בכה. זה היה אותו בכי, אותו בכי של אובדן, אותו כאב. אני הרגשתי שזה היה אותו כאב. אמרתי, ראיתי אותו ככה בוכה, אמרתי, אבא, אבא, אל תספר, אני יודעת הכל. וככה התחלתי להרגיע אותו, ועד היום אני לא סולחת לעצמי שהבאתי אותו למצב כזה שהוא היה צריך. למה הוא היה צריך לספר את זה? אבל אבא שלי אף פעם לא סיפר, וזו פעם ראשונה שאני שמעתי את הסיפור. בסדר, עדה, אבל עשית טוב. וגם כי... אחר כך, אחרי שיצא, הכרתי כי... את אמירה, ויצא ספר. את לא היית מספרת את זה. ויצא... אז אנחנו שנינו גם לא היינו נתחשים. ואחרי שיצא הספר, ויצא הסרט והכל, הרגשתי שאבא שלי מרגיש שנסגר מעגל. או, ואז... אם את לא היית מתחילה את זה, אז לא היה נסגר לא מעגל, וגם עכשיו לא היינו שלי. אבל הדרך הייתה קשה. דרך קשה, תשמעי, את אמרת את זה, אני אמרתי את זה פה. אבל נסגר מעגל. כשהוא היה בן 13 התייתם מאביו, ואחרי 10 שנים אמו נפטרה. ושניהם קבורים פה בכנרת. הייתה לו אחות אחת, שכשהם העבירו אותם למרמורק, זה היה כפר, היום זה שכונה ברחובות. אבל כשהעבירו אותם למרמורק, היא כבר הייתה בוגרת והיא התחתנה, והיא עברה לפתח תקווה, בעקבות בעלה. ואבי בא בחור רווק, בן 25, למרמורק. הקטע הכי קשה שלי עם עדנה היה, כשאנחנו התחלנו לדבר, היא אומרת לי, תשמע, אנחנו כל שמחת תורה, אם אני לא צודק, תגידי. אחרי, סוכות. שלי, זה סוכות. כל שמחת תורה בסוכות, מילדותנו היינו באים הנה כל שנה, והיינו בבית מלון בטבריה. ואז היא אומרת לי, תשמע, אבא שלי היה משאיר אותנו חצי יום להיות בבית המלון, ואומר, עכשיו אני נוסע לכמה שעות להיות לבד. מה הוא היה לוקח איתו, צידה לדרך, אני אגיד לך, בקבוק מים וכמה פרוסות לחם, וישן בבית הקברות כמה שעות וחוזר, ולא הם ידעו, ולא אף אחד ידע לאן. אחרי שנחשף כל הסיפור הזה, התחילו להגיע הנה בשמחת תורה, האוטובוס של יימני כנרת, עד בפעם הראשונה שהוא סיפר להם לאן הוא הלך. הוא יושב שם ליד הקבר של ההורים שלו ולא מוציא מילה. רק אחרי שהוא ראה אותי שם על יד בית הקברות, אז ככה זה הגיע. היה שם מאוד חזק, אחד האנשים, לא רוצה להגיד קשוחים, כי הוא היה בכלל לא קשוח, לפחות לדעתי. כי מי שיכול היה לעמוד בתלאות האלה ולגירוש הזה, ולהישאר שפוי, ולהישאר מלח הארץ כמו שהחבר'ה האלה היו, רק אנשים, אני יכול להגיד, איפה הם האנשים האלה?